ביער תיקוצ'ין שמעתי דממה, תפילת אל מלא רחמים. ביער תיקוצ'ין רגבי דממה, סוגי דמעות ודמים. הרוח בנבל היער פרטה, שירה של אלפי מלאכים. ביער תיקוצ'ין היום כבר נטה, לפתע נשמע קול בוכים. שם סביב הקבר בנוגה מבע עומדים מלאכים נבוכים. ביער תיקוצ'ין דממה רטובה, המלאכים שם בוכים. ביער תיקוצ'ין שמעתי דממה, תפילת אל מלא רחמים. בבורות אלו נרצחו ונגברו כ-2,500 יהודים, נשים, גברים וטף. לכל אחד מהם חיים, חלומות, משפחה ושם. משה, בן רחל וגוטמן מילר, בן 7 בהירצחו. רבקה, בת יוסף ואסתר לייבזון, בת 4 בהירצחה. אהרון, בן ישראל ולאה גולדווסר, בן 12 בהירצחו. פרלה, בת ישראל ולאה גולדווסר, בת 10 בהירצחה. שרה, בת אלן ושלום קורן, בת 4 בהירצחה. אינדה, בת פנחס וברטה פיש, בת 10 בהירצחה. 6 מיליון יהודים רצחו הנאצים במהלך השואה. היו להם תוכניות. הם רצו לאהוב, להיות נאהבים, להצליח, להיכשל, לטעום מהכל, ובעיקר הם רצו לחיות. לבושים בבגדים חגיגיים, הם מתבוננים על המצלמה. העתיד נראה להם ורוד. יש להם אבא ואמא אוהבים, בית חם ותומך, חברים שאוהבים אותם. הם מאושרים ועצובים, שלא יודעים ברמז מה מצפה להם. הם לא יודעים שתוך חודשים ישתנו חייהם מקצה לקצה. הם לא יהיו יותר בני אדם ככל בני האדם. הם יהיו טפילים, קינים, שרצים שיש להשמין. הם יהיו יצורים מתועבים שיש להרוג, לרצוח ולחסל. שואלים אתם מי אני? האמנם לא תכירוני, ומה אני? והם, כולם הבחינו בי מיד, על כל צעד ושעל. הם כולם, הצעדים על כל השבילים, הרודפים על כל הדרכים, המשמרות על כל הגבולות. הם כולם הכירו בי, בקיץ, בחורף, בגשם, בשלג, בשחר ובשחור הלילה. הם כולם הרגישו בי מרחוק, העריכו את ריחי. ואתם עודכם שואלים? כן, ילד יהודי אני. ילד יהודי הקופץ מעל כל חומה ומעבר לכל מחיצה. ילד יהודי הלועג לכל הצעדים ולכל הרודפים. ילד יהודי שלא יודע מה זה פחד. ילד יהודי אני. מאין באתי, למה רצתי וכיצד ברחתי? מה זה תשאלו? האם גם אתם באתם לחקור אותי? טוב, לכם מגלה את הסוד. מבור המתים אני באתי, מקבר בטוח יצאתי. שם נולדתי. כן, תאמינו לי, שם נולדתי מחדש. כל מה שהיה לפני זה, לא אזכור עוד. וגם אם אזכור, לא אספר. לא אספר על אחותי הקטנה ועל שני אחיי הגדולים ממני. גם לא אספר על אמא שנלקחה עם כל הילדים חוץ ממני. לא אספר לכם כי אינני יודע כלום. נולדתי בבור. הייתי מת. שכבתי בבור עם כל היהודים, עם הילדים, הרבה מאוד ילדים. גם אני צעקתי, שמע ישראל! צעקתי בכל כוחי אחד, עד אשר הייתי מת, ככל המתים. אחר כך היה שקט, ולא צעקתי עוד. רק אבא החזיק אותי כל הזמן בזרועותיו. כך בדרך אל היער החזיק אותי, וכשקפץ אל תוך הבור החזיק אותי, וכשנפלנו על המתים החזיק אותי, ואני כבר מת. אבא עוד מחזיק ולוחץ אותי. כן, אבא לוחץ אותי וזה כואב מאוד, ואני כבר מת. והכאב הוא נורא, ואני שוכח שאני כבר מת ואני מתחיל לצעוק. הכל מסביב שקט, כולם בבור שקטים, ואני צועק אבא, ואבא מחזיק את ידי וזה כואב. אני רוצה להוציא את היד ואבא לא נותן. אני צועק ואבא לא עונה, כי אבא מת. אני צועק בכל כוחי, וגם אבא מתעורר, ואבא לא צועק, רק משמיע הנחות.
הוא שואל בשקט, מה זה? ואני שואל, אבא, האם אני מת או חי? ואבא עונה לי בשקט, ילדי, אתה חי. ואבא שואל אותי, מה כואב לך שאתה צועק? ילדי. ואני מושך את ידי מתחת לזרוע של אבא ואומר, לא אבא, כבר לא כואב לי שום דבר. ואבא לוחש לי, שקט לי, כל היהודים מתו, וגם אני גובע ביחד עם כל היהודים. ואני צועק, אבא, אבל אני לא מת, אני חי. ואבא אומר לי בלחש, שכב בני, עוד מעט יכסו באפר את הבור, ואנחנו נשכב יחד עם כל היהודים. ואני צועק, אבא, אבל אני חי, אני רוצה לחיות. בוא, אבא, בוא נברח מכאן. ואבא לא רצה לצאת מהבור. לאבא היה קשה לצאת. הרבה דם נזל מאבא, ואני נדבקתי לאבא. הדם הדביק אותי לאבא. אני לא רציתי לשכב. ואבא אמר לי, צא אתה, ילדי, מתוך הבור. אני מת. דמי נוזל ואוזל מקרבי, אבל אתה חי, אתה רוצה לחיות. ודע בני, כי מבור המוות אתה קם לחיים, ושמך יקרא מהיום חיים, ואולי בעזרת השם תזכה ותגיע לארץ החיים. ברח מכאן מהר, חיים בני, וחיות תחיה. ביער הזה משונים הדובים, קופצים מתוך האגדה במגפיים, וצועדים ביער במדים. ביער הזה זהבה, הדובים שרפו הכל. את הדיסה, את המיטה, את אבא, אמא והתינוק. ביער הזה מתעוררת ילדה, שרה הזהוב מציב מאימה, והיא מחפשת ציפורים, בעצים השרופים, את אמי ותמי וכל הילדים. מחפשת פירורי לחם המסמנים את השביל הביתה. מתחת לערימות נעליים, שיער ובגדים, ומנסה להיזכר במילים כמו אמא, אבא, מחר, וקוראת אדם אדם, ומרחוק עונה לעד, דם, דם, דם. ילדה יוצאת מתוך האגדה, לבדה, ומתחילה שוב לסחול וללכת. לעמוד זקוף ולא ליפול. לאהוב, לחלום ולגרש דובים. ובבוקר לבשל טיסה לילדים. ובלילה, במיטה, לקרוא להם סיפורים. והם נרדמים, ובחלומם דובים שחורים, יער עד, וילדה קטנה אחת. כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו היכו שורשים ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם ורציתי לעלות גבוה לפרוח איתם. הכרתי טיפותיו של הגשם נקבות בתוכי יורדות מתחתיי והרוח קרה ונואשת הקפיאה אותי הכבידה עליי ולרגע יכולתי לנגוע בקצה הכאב האפור ורציתי לעלות גבוה לראות את האור לראות את האור אומרים השמיים כחולים מעלינו מלאים באורות אולי יום אחד אוכל גם אני לראות ונפלתי לארץ
בשקט עצמתי עיניי, אטמתי ליבי והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי, מכל בדידותי. ולרגע יכולתי לברוח כנוצר כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה, לראות את האור, לראות את האור. ולרגע יכולתי לברוח כנוצר כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה, לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור.